באתר מדרג תמצאו מסדרות בתים ואלפי בעלי מקצוע נוספים מדורגים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני עדי ואני מסדרת בתים, והיום אני אסביר לכם על קיפול מצעים ובכלל כמה מצעים אנחנו צריכים. אז מיטה לא צריכה יותר משלושה סטים, סט אחד על המיטה, סט אחד בכביסה וסט אחד ספר. אם אתם רוצים אפשר גם ארבעה, אבל באמת שמיטה לא צריכה יותר מזה. אם אתם אוהבים לצאת לקמפינגים, אז לקמפינג אפשר לעשות שקית ייעודית של כל המזרנים בעצם שאתם לוקחים. אתם צריכים סט, שניים, שלושה, לשים את כל המצעים באיזושהי שקית ייעודית, שתהיה לכם נגישה לקמפינג הבא. יש בתים שיש מקום לארון מצעים של כל הבית, ארון מצעים ומגבות. ויש בתים שבכל ארון נשים את המצעים של אותה המיטה. בואו אני אראה לכם איך מקפלים מצעים. את סדין הגומי אנחנו נתפוס את הפינות שלו ונכניס פינה בתוך פינה. אותו הדבר בצד השני. ניקח את החלק הזה ונניח אותו על הקיפולים. עוד אחד כזה ועוד אחד כזה. את הציפיות אנחנו נקפל בצורה כזו. ואת הציפה. ונניח, נכניס את המצעים בצורה הזו. ונעשה מין כיס פנימי כזה שישמור על זה אחיד. נערום את המצעים אחד על השני. הציפה יוצרת לנו בעצם מראה אסתטי. הציפה מכסה את הסדין ואת הציפיות ויוצרת לנו מראה אסתטי ויחיד. זהו, נכניס לארון. בהצלחה! באתר מדרג תמצאו מסדרות בתים ואלפי בעלי מקצוע נוספים מדורגים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.